אני הגעתי ממקום אחר, התחלתי ללמוד במקום אחר, ולא היה לי טוב. והגעתי לפה והייתה לי פשוט תחושה טובה בגוף. יש פה משהו מאוד מקדם מבחינת הביקורתי, ועם זאת גם נעים, ביקורתי לא רומס. שזה מדהים, כי אנחנו לא יכולים, כאילו אי אפשר לקחת המון אנשים ולהגיד, אוקיי, אתם תעשו את אותו הדבר בהצלחה. כי אז לא היה כיף.